ערב טוב, יום שלישי, ועדת המעקב. קול העם. מהו קולו של העם? איתנו יהיו עמוס כהן וגיא ג'אנה, מייסדי תנועת קול העם. פתיח. ערב, עמוס. ערב טוב. קול העם. וויס, כאילו צעקותיו של העם, זעקות ההמון. כל העם באמת רוצה להגיע למצב שהקול של העם יישמע, יישמע הרבה יותר חזק מאשר הוא נשמע היום בהפגנות. אבל אני מציע שגיא יציג את זה. הקול של העם? אני תמיד נזכר באמירות של יאיר לפיד, סימונה מדימונה ורחל מחדרה, שאיפה הקול שלהם נשמע. כל העם בעצם בא לאפשר לכל אחד מכל מקום להוסיף את הדעה שלו, את הרעיון שלו, את המצע שלו, מה לעשות בעצם במדינה פה. אחד מהדברים שחסרים לנו זה בעצם השיח הציבורי שאומר מה אנחנו כן רוצים ליצור. והשיח הזה בעצם, שהוא לא קיים, הוא יוצר בעצם מריבה נגד מה שקורה היום. ואני חושב שהגיע הזמן להשמיע גם את הצד החיובי של מה אנחנו כן רוצים לייצר פה, בכל תחום ותחום, אנרגיה, חקלאות, דיור, תחבורה. אבל אנחנו לא מדברים על שני דברים שונים, אנחנו לא מדברים על השיח הציבורי שבו אנחנו מגבשים את האתוס שלנו כקבוצה, את הרצון שלנו כקבוצה, ובין התפעול היומיומי של העסק הזה, של הביזנס, של היומיום, של הפונים ימינה, שמאלה, יותר בנייה, לא יותר בנייה, שעון בנייה. זה לא היחס בין הרעיון הכללי לבין הביצוע. העם יכול לבצע באונליין כל הזמן. אני אגדיר מה קורה פה בעצם בפועל. כלומר, אם אני אסתכל גם על תנועות מחאה, ואני הייתי מעורב בכמה תנועות מחאה, אם זה מאבק הגז, אם זה מאבקים שונים, גם המאבק למיגור השחיתות, אז הכל שנשמע זה בעצם כל הצעקה, אז לא, זה לא בסדר, מושחתים, נמאסתם. והרעיון הוא להסב את המושחתים, נמאסתם סביב אג'נדה שאומרת, אוקיי, בסדר, יש לנו עכשיו בעיה. הבעיה היא לא במושחתים, כי המושחתים ילכו ויבואו חדשים. הבעיה בעצם בשיטה, במערכת הפעלה. אם אני מסתכל על המדינה בתור מערכת הפעלה, כאילו, המערכת הפעלה הזאת צריכה לעשות תיקונים, צריכים לעשות בה תיקונים מסוימים בשביל שהשיטה תסתדר. זה, אנחנו מסכימים 100% למחאה, אנחנו מסכימים 100% לזה שהעם הוא הריבון. אבל אני מנסה להבין מאחורי התנועה שלכם, או הייחודיות של התנועה שלכם, הוא לא רק שהעם הוא הריבון, העם הוא השותף למעשה בכל פעול, ברוב הפעולות המתבצעות ביומיום, בכל דילמה שמוצגת בפניו. זה לא כל דילמה. אז בוא תנסה לכנס. כלומר, שאני מסתכל על זה ברמה הזאת של לאן זה הולך. יש פה שני תהליכים עיקריים. תהליך ראשון זה תהליך של יצירת אג'נדה. יצירת אג'נדה משותפת, השיח המשותף, זה מה שהתחלתי לספר עליו קודם. והתהליך השני זה עכשיו יש אג'נדה שעולה להצבעה שהיא לא באה מתוך הקבוצה שלנו, לא באה מתוך כל העם. כלומר, אג'נדה חיצונית שעלתה ממפלגה אחרת. ועל זה צריך באמת להצביע, כלומר להצביע ולדעת מה הציבור אומר על אג'נדה מסוימת שהיא חיצונית. עכשיו, עדיין אנחנו מרכיבים חזון, אנחנו בונים חזון שהוא חזון ומצא שיבנה דרך העם עד שנגיע לשם, שיהיה לנו בעצם פרמטרים שנגיד, אנחנו רוצים אנרגיה חופשית, אנרגיה מתחדשת, אנחנו רוצים למגר את השחיתות, אנחנו רוצים לעשות א', ב', ג', ד', דברים, אבל זה לא אנחנו, אנחנו מאפשרים לציבור להעלות את הדעות, לקבוע ביחד, להתדיין ולהגיע לאיזה מוסכמות שבאמת קבילות על רוחב פס רחב של אנשים ולא קבוצה מצומצמת שמחליטה. כמה שיותר אנשים החליטו ביחד ויצרו קונצנזוס, אז הדעה הזאת תשמע גם בכנסת. אבל גם בעניין הזה, עמוס, אולי אתה תיקח את זה מפה. אחד הדברים שלומדים בתורת המשפט זה שהשיטה של משאל עם היא בעצם פונקציה של ניסוח השאלה. משאל עם הוא תוצאה של השאלה, הוא לא תוצאה של העם. גם בהנחה שיש לנו היום את הכלים הטכנולוגיים לקבל תגובה, לקבל מיליונים, מכמות בלתי סופית של אנשים. ההכנה של משאל העם והניסוח של השאלה הוא בהחלט נושא שדורש הרבה מאוד עבודה והרבה מאוד מאמץ. מהניסיון של משאלי עם בעולם, יש משא ומתן, בדיוק כמו שאצלנו יש בקואליציה, בין כל מיני קבוצות לחץ. העסק הזה לא מתחיל ונגמר בזה שיש לי איזושהי הצעה ובואו נצביע עליה. נעלים על זה משא ומתן, מגישים הצעות, זה עובר בדיקות, כמו שהצעת חוק רגילה עוברת כל מיני תהליכים של בדיקה, משמעויות, תקציביות, משפטיות, שזה עומד בכל הדרישות. בסופו של דבר, גם בכנסת, כשמצביעים על חוק, מצביעים כן או לא, מקבלים את החוק או לא. אבל אנחנו מבינים את החסרונות של התהליך החקיקתי בכנסת. אם אנחנו מדברים על, אם אני מבין אתכם, אתם מדברים על תנועה שהיא כיכר וירטואלית, איזשהו מרחב
המרחב שלנו וירטואלי, שבו יכולים להשתתף, למעשה, להביע את דעתם, להשתתף ולהשפיע, כל האנשים שנמצאים בתוך השיח הזה, כל תושבי האדמה הזאת. עד פה אנחנו על הרעיון. אני אחלק את זה לשניים. כן. כלומר, ברמה של דמוקרטיה ישירה, ברמת האידיאל, זה אומר שאנחנו בכנסת מחליטים מה קורה שם, ואנחנו מכילים דמוקרטיה ישירה ברמת כל המדינה. אנחנו לא נמצאים במצב הזה, אנחנו צריכים להכניס בג ויראלי לשיטה, כלומר, אנחנו צריכים להכניס חוליה לכנסת שעובדת בצורה הזאת. המפלגה שלנו מתנהלת בדמוקרטיה ישירה בפנים, כלומר, כל העם מתנהלת בדמוקרטיה ישירה מהיום שהיא נוסדה. אנחנו מייצרים תהליכים שמאפשרים לציבור לקחת החלטות ביחד. או למפלגה אחרת, לקחת אתכם אליה. אם כלל לחברי המפלגה ירצו. כן, באופן, הרי בסוף זה יהיה משחק של כוחות. הרי אם זה יהיה כל כך חשוב, אז יבואו כמה כוחות ויסיטו את כל הדבר הזה. שאלה שעלתה מאוד דומה לדבר הזה, מה קורה עם קבוצות מיעוט? בדיוק... יש לנו איזה מנגנון בילט-אין של מניעת השתלטות עוינת. שבמידה, יש איזה, תהיה איזה קבוצה של אנשים שהם המייסדים, שלא ייתנו לקבל החלטות שהם בניגוד לתקנון ולרוח של המפלגה. כשלב זמני, כי זה בהתחלה... זה מחייב תיוג, זה מחייב תיוג, כי אנשים לא מכירים, זה הכל חדש, זה מחייב תיוג, אז אותה, אז המפלגה שלכם... לפחות לשלב ראשוני... איפה נמצאת במפה הפוליטית? לפחות בשלב ראשוני, כשיש קבוצה קטנה וקל יחסית להשתלט, אנחנו רוצים למנוע את זה. איפה נמצאת על המפה הפוליטית? זו שאלת המיליון דולר. אנחנו רוצים בדיוק בזה לדון יחד עם הציבור שיצטרף למפלגה, ולא לקבוע היום באופן מוחלט עמדות בכל מיני תחומים. הנה, זה אנחנו, זה אמצעים טכניים, זה בסדר. אולי פשוט תחליש. בגדול, אנחנו בהחלט במפה, בצד החברתי של המפה, הייתי אומר ככה. בלי להתייחס לנושא של פתרון הסכסוך עם הפלסטינאים, שבזה כנראה שיש אצלנו את הדעות בכל הקשת הפוליטית, אבל לפחות בנושא החברתי יש הסכמה שאנחנו רואים את הנושא החברתי כנושא משותף. אני רוצה לראות לך על הנושא הפוליטי, כאילו, הוגדר אצלנו שאנחנו לא שמאלנים ולא ימנים. אני גם אגדיר משהו על השמאל והימין, כלומר, השמאל והימין, כשאתה מסתכל על העניין עצמו, על המהות, לא על הוויכוח בין שני מגזרים, זה שמאל וזה ימין. אתה מסתכל על המהות של הדברים, יש לך סדרה של פתרונות. אני אתן את הפתרונות הקיצוניים שזה להעיף מפה את כל היהודים, או להעיף מפה את כל הערבים. ואז באמצע יש לך עוד שלוש אפשרויות נוספות, שהן עומדות 1, 2, 3, מתווה קלינטון, מתווה זה, כולם מאוד דומים. בסופו של דבר אנחנו רוצים ליצור את הדיון עליהם, להוציא את הדיון מהמלחמה בין השמאל והימין, ולהגיד, אוקיי, הנה פתרון א', פתרון ב', פתרון ג', בואו נדבר על הפתרונות עצמם. ברגע שנדבר על הפתרונות, אני חושב שגם הדיון יהפוך להיות יותר ענייני ופחות מתלהם אחד מול השני. כלומר, בואו נהיה עניינים, כי אנחנו צריכים לעשות הסכם בסופו של דבר. התהליך ברור, אבל עמוס, ברשותך, אני רוצה לשאול לגבי המהות. היום המנהיג של העולם קוראים לו טראמפ, והוא בא ואומר, אתם מרמים את עצמכם עם התהליכים. אני מתרגם אותו באיזשהו אופן. אתם מרמים את עצמכם עם התהליכים. צריך מישהו להחליט, וכל השאר צריכים לבצע. מבין שתי האפשרויות, אף אחד לא יודע מי יותר טובה ומי יותר נכונה. וכל מערך, הלובינג והפוליטיקה והמקצוענים וזה, זה הכל משחק בלגרום לשליט או למנהיג, לחשוב שהוא עושה את הפעולה הנכונה. אתה איש חיל האוויר. אחרי המוביל, מישהו אחד לוקח החלטה, והשאר מבצעים. בעצם הדיון שלכם יהיה מעגלי, הוא יהיה אינסופי, הוא לא יוכל להגיע להחלטה. לא, בשלב של ביצוע בהחלט צריך להיות גוף שמקבל עצמו אחריות והוא אחראי על ביצוע. ובשלב של קביעת מדיניות, החל מהאם דירות צריכים להיות, לתת לסבסד אותה בצורה כזאת או אחרת, והאם צריך לתמוך ביוצאי שואה, והאם צריך מערכת רפואית בפריפריה, זה שאלות שלא צריכים בשבילהם להיות דוקטור ולא מומחה גדול. זה עניין של שיקול, של עולם ערכים, שגם אנשים מהרחוב יכולים להחליט בו. וברשותך, השאלות האלה בסוף ימצאו את עצמם באחת משתי הקצוות, גיא. באחת משתי הקצוות. או שהם יקו במיעוטים, ונגיד על זה מילה, או שהן מדברות על קונסנזוס מובן מאליו. באמת, הרי אף אחד לא נגד שלום. אז למה לא, למה לא עושים? למה לא פותרים את הבעיות? לא, זה אני האיש הלא נכון לענות על זה. לא פותרים את הבעיות כי נוח, כי מתפרנסים מהבעיות. כי הבעיות נוחות לכולם. כי יש בעיות אינרנטיות. כי הבעיות נוחות לכולם. ועכשיו לשאלתך, לא פותרים את הבעיות, כי דמוקרטיה לא יכולה להתעסק עם תורת מוסר של אף אחד. גם 99% מהאנשים במדינה לא יכולים לקבוע שאדם לא ישמור שבת. הם לא יכולים לקבוע את זה בחוק. דמוקרטיה היא רק במקום שבו תורת המוסר אדישה לחלוטין.
אבל במציאות שלנו, מכריחים אותי, כופים עליי כל מיני דברים שקשורים לדת, שלא קשורים אליי, שאני לא מאמין בהם, כופים את זה על ציבור רחב מאוד, את הכפייה הדתית, ולא תהיה ממשלה בעתיד הנראה לעין, ולא הייתה אחת שמסוגלת להתמודד עם זה, בגלל מבנה הקואליציה. אבל את זה תסביר לי, למה כל העם הצליח לשבור את המבנה הזה? כי בדיוק פה, אם ייתנו לעם אפשרות לא רק לדיין ולהביע את דעתו, אלא גם בסופו של דבר לעשות משאל, אז הוא יכול לעשות את זה. מה שאתה אומר, גיא, מה שאתם אומרים זה שתהליך החקיקה הוא מין משהו כזה וירטואלי אייפוני כזה. אני רוצה לתרגם את זה להבנה שלי, זאת אומרת, כל... יש לנו כל יום מפגשים אונליין. אנחנו עובדים אונליין, פעם בחודש אנחנו מפגשים פרונטלית. אני חייב שתחבר אותי לפרלמנטריזם של זה. הדבר, השיח הזה הוא מרתק, הוא מופלא, הוא מדהים לראות את עוצמת האנשים שמשתתפת בו. השיח הוא נהדר, השיח הוא פורה, השיח באמת מאפשר, באמת מאפשר לנו לשבת פה ולאדם לשבת בקריית גת ולאדם לשבת בקרמיאל או בג'סר א-זרקא ולהשתתף איתנו בשיח. האמצעים הטכנולוגיים גם לא מחייבים אותנו לשבת באותה שנייה, אנחנו יכולים להגיב ולהיות מוגבים. זה נפלא, וזה גם יהיה, זה גם ברור שזה אבן שואבת. ברור שזה לוקח אנשים מוכשרים שאין להם דרך להתבטא, והם יכולים עכשיו להוסיף את ערכם לשיח. איך זה מתורגם לפרלמנטריזם? איך זה מתורגם לשיטת ממשל? אני סופר את השש שנים האחרונות, לפני זה לא התעסקתי בשום דבר שקשור לפוליטיקה, ומאז 2011 פברואר התחלתי לעקוב אחרי מה שקורה בכנסת. מאז אני יכול להגיד שהעברנו הרבה מאוד אג'נדות שבאו מהרחוב. התחלנו להריץ רעיונות, דברים, שבאו מהרחוב, גם טרכטנברג קיבל הצעות שלנו, בזמנו, בזמן המחאה. אני לא, אמר, זה נראה לי מובן מאליו, זאת אומרת, אז זה שהיום השיח הציבורי במה שקוראים לו ה-New Media, גורם בסופו של דבר לפקיד לחתום על צו, אני משוכנע בזה. אני משוכנע בזה. פעם ראשונה גם הם מקבלים את עוצמת ההמון. פעם שנייה. פעם ראשונה הם מקבלים את מחיאות הכפיים ואת בוז ההמון. זאת אומרת, זו תקופה מודרנית מרתקת. אצלנו הפרלמנטרים, מי שיהיה בפרלמנט אצלנו, כלומר, אנחנו נשיק את המפלגה בערך עוד חודש, חודש וחצי, חודשיים, אנחנו נמצאים לקראת את ההשקה של המפלגה. אבל מי שיהיה פרלמנטר בפרלמנט אצלנו, כלומר, בכנסת, אז התפקיד שלו יהיה ליישם את מה שהעם בחר, מראש. כלומר, אנחנו רוצים להניע את הדברים שהעם רצה. עכשיו, זה לא אומר שאנחנו צריכים לחכות עד הכנסת. אנחנו נמצאים עכשיו ברחוב, יש לנו קבוצות שנמצאות עכשיו ברחוב להזיז אג'נדות. העוצמה של התהליך החברתי הזה היא ברורה, אבל אנחנו פה בשיחה, למה זה מפלגה, לא למה זה דבר נכון. עכשיו, אותו נציג לכנסת, כל הצבעה הוא יקבל את התגובה של כולם, וכך הוא יפעל. זאת אומרת, הוא יבוא כמו פרוקסי כזה בניהול של חברה. קודם כל, הוא יצטרך ליזום. נגיד שהוא צריך להצביע היום. הוא צריך ליזום, לא רק להצביע. תפקיד של חבר כנסת זה לגרום למה שהציבור רוצה להכניס לכנסת ולחוקק את זה. אבל נגיד שהיום יש הצבעה בכנסת על קו הבניין. האם הוא 4 מטר או 3 מטר במדינת ישראל? מה? אז הוא מקבל את סך כל אנשי המפלגה, ואז לפי זה הוא מצביע? מה שהצביעו אנשי המפלגה, הוא מקבל את התוצאה, ולפי זה מצביעים בעצם. זאת אומרת שהוא מין נציג פיזי לשיח הווירטואלי. זה בתהליך שמישהו אחר מעלה את ההצעה, אנחנו רוצים ליזום. זה במידה רבה קיים גם היום, יש משמעת מפלגתית. רציתי להגיד שזה השיטה. אני לא מבקר או משהו לי, זה חדש וזה מרתק, ובטח יש בזה משמעויות חדשות. אבל אני רוצה להגיד, בלון רן, מה שאנחנו רוצים להגיע זה לזה שיהיה מסלול חקיקה שהוא גם עוקף כנסת. שהאנשים יוכלו לחוקק חוקים. לא רק לבחור נציגים כל 4 שנים, לבחור בין רעה אחת לרעה שנייה. אמא שלי הייתה אומרת לפני הבחירות שהיא לוקחת כדור נגד בחילה ומצביעה בשביל מפלגת העבודה. אז זה גם אני חושב שהיום עוד צריכים לקחת את הכדור הזה. נגמרו כדורי בחילה. צריכים לקחת את הכדור הזה גם היום. אבל זה ברור לגמרי שבדמוקרטיה הקיימת יש כל כך הרבה כשלים, והמקומות שבהם יש, בעיקר רואים את זה בשוויץ, כי זו המדינה שהכי קידמה את הדבר הזה, רואים עד כמה התרומה של הדיון הציבורי היא חשובה. בזה אנחנו יותר מרואים עין בעין. אני מוכן להיות יותר קיצוני ממכם ולהגיד לכם שפקידי הממשל בישראל עושים את מה שנדמה להם שהעם רוצה, והם עושים את מה שהם מבינים שמופיע בשיח החברתי. לא, הם עושים את מה שציבור הבוחרים... גם מנדלבליט הפסיק לריב עם המפגינים אחרי שהוא הבין שזה לא טוב.
כשלוחצים עליהם חזק, כשלוחצים עליהם חזק הם מבינים, אבל בעיקרון הם עושים את רצון הקבוצה שבחרה אותם. זה מה ש... זה המוטיבציה הכי חזקה שלהם. רגע את הפקידים מהמחוקקים, רגע את הפקידים, כי מי שבאמת משפיע זה הפקידים, מי שגובה מיסים זה הפקידים, מי שמבצע מעצרים בגין עבירה א' או עבירה ב' זה הפקידים, מי שהיומיום שלנו זה הפקידים. למעט אנשי הצבא, שאני חושב שהם מושפעים פחות מהשיח הזה, שוטרים לדוגמה זה רק מזה. זאת אומרת, אתה, לעם, להמונים, לאנשים, יש היום ממש כוח השפעה במסגרת השיח החברתי. למה לתרגם את זה לתורה כל כך ישנה של פרלמנטריזם? למה לשים את כל זה על מישהו ששבוע הבא יעשה הסכם של מיצובישי ויעבור מצד לצד? כי אתה רואה שבכל מקום שתזרוק אבן, פה לא פותרים בעיות. לא של פריפריה, לא של מערכת בריאות, לא של מערכת חינוך, לא של טיפול בניצולי שואה. מה כבר? אתה רואה שהמערכת הזאת לא מתפקדת. יש דוח של המכון הישראלי לדמוקרטיה, 750 עמודים, עשו אותו לפני לא הרבה שנים, שניתחו את הכשלים של המערכת פה. בהשוואה לכל מיני פרלמנטים בעולם. עבודה אדירה. והבוטום ליין שלהם בסוף אומר שאין סיכוי לשנות את זה בצורה משמעותית. גיא, אני שומע את עמוס. ואנחנו חייבים לו ושלכמותו הרבה פה. אבל הוא מדבר על קבוצה שלא קיימת. גם אתה בסוף באיזה קבוצה. המערכת פה נהדרת. מי שחי בחצרות חרדיות, יש לו מנגנון יפה מאוד שדואג לו. מי שחי נכון שהפריפריה הישראלית מובסת, ונכון שהישראלים הוותיקים אין להם מעמד יותר פה בתוך השיח, ומשליחים אותם בצורה מביישת. אני לא חושב שזה נכון, אתה בכלל, אתה יכול לגדל 14 ילדים עם 2,000 שקל משכורת במקום בעולם? כן. במקום בעולם, פה? גם פה בארץ. עם רפואה מלאה, עם חינוך מלא, לא נדבר על מזון שלך. השאלה איך אתה בונה את המציאות. השאלה איך אתה בונה את המציאות, ופה אתה נכנסת ואתה אמרת באמת הקבוצות החרדיות. הקבוצות החרדיות יש להם משהו מאוד חזק, שזה הקהילה. עכשיו יש פה פירוג מאוד, תסתכל על הקהילה הישראלית, הקהילה הישראלית חילונית תקרא לה, אני לא מפריד עכשיו בין זקנים צעירים. הקהילה הישראלית חילונית. שנותרה. שנותרה, היא נותרה מפולגת לגמרי, היא מפולגת מכל הבחינות. אולי היא מנהלת שיח על מדינה שהיא לא מנהלת אותה בכלל. אולי היא לא מנהלת שיח. לא, היא מנהלת שיח על מדינה, אתה שומע אותי, לא את עמוס, לא צריך ללכת להם, אתה שומע אותי. הבעיות שלי, הן בכלל לא הבעיות שלי. צריך ככה, וצריך לסדר את המדינה, וצריך זה. אולי לא צריך. צריך. אולי בהצלחה להם במדינה שלהם. אני למי? אני לא מבין. לא, אותם מגזרים שהם באמת נבחרים בגלל שהם הרוב, וזה שלטון הרוב. יש פה מערכת שמגינה שלא יעשקו את המיעוט ברמה המוסרית, שלא יפגעו במיעוט באיזה רמה. והמערכת הזאת זה לא... המחשבה שיש פה איזה מישהו שידבר ויעשה משהו יותר טוב למי? בסופו של דבר, השאלה איך אתה מייתר את הקבוצות אינטרסים שיש היום. אבל אתה קורא לזה קבוצת אינטרסים, והחרדים הם הולכים לרבע מהאוכלוסייה. למה הם קבוצת אינטרסים? הם הישראל. עדיין לא, הם עדיין לא רבע. אבל הם יהיו ישראל, עוד 10 שנים. איך אתה יודע? אתה מבין את המספרים, אתה מבין את הכמויות. הכל השתנה. הם אמרו גם שהערבים מתרבים בקצב מדהים. לא, מילה מתרבים היא מילה לא... יש לה קונוטציה מאוד שלילית. אז אני אומר, אתה אומר את זה אותו דבר, אבל גם... עוצמתם, גם עוצמה של ערביי ישראל תגדל באופן יחסי. הדתיים זה זכותם לשמור על הצביון שלהם ועל החיים שלהם, רק לא צריכים לכפות את זה על מי שלא דתי. והם עושים את זה כבר 50-60 שנה. זאת הבעיה. זה ברור שאנחנו מסכימים. סליחה, בינינו יש חוסר הסכמה לדבר הזה. כלומר, הדתיים לא מהווים בעיה בעיניי. בסדר, זה השיח. זה יופיו של השיח. בכלל לא, למי שרוצה לנסוע בשבת באוטובוס, כן? אין לו. זה מהווה בעיה. לא החרדים מהווים בעיה. הבעיה היא לא החרדים, אלא מה... לא, אנחנו לא נפתור את הבעיה בשיחה בינינו. השאלה שאני מניח שמרתקת ביחס אליכם, זה אותו מעבר לפרלמנטריזם, אותו מעבר למשחק המפלגות. משחק המפלגות יש לו היגיון מסוים, והוא משרת תהליך מסוים, הוא מרכיב ממשלה שהיא מבצעת, יש מערכת פקידים ששומרת עליה, יועץ משפטי, חברה, לא שהעסק עובד נפלא. אבל הכניסה שלכם או היציאה שלכם היא חלק מאותו משחק. אני רוצה להגיד לך, תראה מה קורה בספרד. פודמוס. אתה שמעת על פודמוס, כן. לקחו 21% בבחירות הארציות, לא נכנסו לקואליציה ולכן אין להם השפעה ברמה הארצית, ההשפעה שלהם יחסית נמוכה. אבל ברמה של המוניציפלים, לקחו את עיריית מדריד, הם לקחו את ברצלונה. עכשיו, עיריית מדריד, אנחנו עובדים עם המערכת שהם יישמו בעיריית מדריד, קיבלנו מהם את המערכת. עכשיו, במדריד, אתה יודע מה שתי הצעות החוק שהספרדים שם העלו והעבירו?
הם העבירו עכשיו האזרחים בספרד, בעצם במדריד, סליחה, 3.8 מיליון איש, העבירו שתי הצעות חוק ראשונות. אחת אומרת שספרד, שמדריד תעבור להיות בתוך 5 שנים עיר ירוקה, כלומר, הם השקיעו באנרגיות ירוקות, והדבר השני זה בעצם איזה תיקון של, של תהליכי הנסיעה ברכבת התחתית אצלהם. עכשיו, אם אני מסתכל על שני הדברים האלה, הציבור, למרות הכיתוב, והכיתוב קיים גם שמה, כי הוא מסתכל על ספרד, ספרד מכותבת לחלוטין מבחינת עדות, כלומר, אינסוף, והם הצליחו להעביר דברים שהם יחסית טובים והגיונים ברמת הגלובל קדימה שהם מסתכלים עליהם, הציבור מבין. אבל עמוס גיא לא מחזק אותי כתוקף, כמי שבא עכשיו לחפש את הסדקים. מה הוא אומר? הוא אומר, יש כוח אדיר לקהילה. זה מה שהוא אמר עכשיו. גם תל אביב מקוטבת. אנחנו יושבים בבית קפה עם מישהו שהגיע ברגל בשארית כוחותיו מאפריקה, ועם אדם שהגיע מכפר בגליל, ועם מישהו אחר שהגיע מניו יורק. אנחנו לא מקוטבים, אנחנו שותים את אותו קפה, ומסתכלים על בחורה או בחור, אותו דבר. אנחנו שותפים לקהילה, קח את תל אביב. המרחב הקהילתי של תל אביב, המרחב הציבורי של תל אביב, הוא מרחב סופר משותף. הוא קולט בתוכו את הצרפתים, הכיפה ואת האוליגרך הרוסי, ואיזה צבע וצליל שתשים בו. האם המעבר לריבונות, ללאומניות, ללאומיות, למדינה הריבונית הלאומית, שאולי היא עוברת מההיסטוריה ואולי לא, האם הדבר הזה לא מנטרל את העוצמה שלכם, לא מפיג אותה? תראה, קודם כל, הנושא של שיתוף ציבור בקבלת החלטות, במדיניות ואפילו בחקיקה, הוא קיים וצריך להיות קיים גם ברמה המוניציפלית. ושם זה אולי באמת נוגע לאנשים בצורה הרבה יותר משמעותית, באינטרסים מה קורה ברחוב שלי. גם השיח הוא מאוד מאוד משרת. באותו רגע, כי באותו רגע נמחקים כל ההבדלים. יש אתוס. אנחנו עוסקים בבית ספר החדש, או חלילה במפעל שיזהר אותנו, או בתחבורה הציבורית. והמערכת הזאת של מדריד, היא התפשטה קרוב ל-40 מדינות. הם נותנים אותה היום בחינם, זה מערכת למעשה, זה פיתוח משותף של תוכנה. כך שהיא פתוחה לכולם, יש להם צוות של 4 אנשים שתומכים תמיכה טכנית בכל עיר שתרצה מרתק. לאמץ את התוכנה הזאת. לאחרונה הצטרפו לשם 2 ערים קטנות להשתמש בתוכנה כן. הזאת, אחת פריס ואחת סן פאולו. 2 ערים קטנות. אני נפגשתי פה עם מנכ״ל הפורום הישראלי ל-15 ערים גדולות שמוביל סביבו עוד הרבה מאוד ערים אחרות, והצעתי לו לבחון את העניין הזה, הם יבדקו את זה אם זה מתאים להם, לערים בישראל. אבל החינוך של האנשים להיות מעורבים הוא מתחיל ברמה המוניציפלית, והוא צריך להגיע גם לרמה הלאומית, כמו שזה קיים בשוויץ היום למשל, שזה הדוגמה הכי קיצונית, אבל שמה, ואומרים תמיד, ישראל זה לא שוויץ. בשוויץ זה מרתק אותי, בשוויץ זה חורג מהקנטוניזציה, כאילו זה מגיע מעל הקנטון גם ברמה הלאומית? זה קיים בשלוש רמות, ברמה המוניציפלית, ברמת הקנטון וברמה הלאומית. זאת אומרת, אלה שמדברים איטלקית ואלה שמדברים צרפתית, בדיוק. הם מתעסקים עם אותו דבר. כולם אומרים, ישראל זה לא שוויץ, שוויץ זה לא ישראל, ואני מוכן להעיד על זה, אני הייתי שם, זה ממש לא דומה לישראל. אבל יש שם 3 עמים שחיים, 4 למעשה, 1 קטן שיקלו נחשב. ולא הפסידו מלחמה. הרומן. ומצליחים, זה מקטין מתחים. מסתבר שכשמנהלים מסעים ומתנים האנשים ולא... אמירי רגבים מנהלים את המסעים ומתנים, כל מיני אנשים שמתלהמים ומנסים לסחוב קולות בשביל זה. אבל אם אתה מחפה את הטלוויזיה, אני לא יודע אם הם מרגיזים או משפיעים כל כך. תראה את השיח הציבורי, תראה איזה כותביות יש בשיח הציבורי, אם זה מאמין ואם זה מהשמאל. כן, זה מה שהפוליטיקאים מחפשים, איך הם זוכים בקולות, איך הם זוכים בתמיכה, והם מקצינים את הוויכוחים במקום למתן אותם. דווקא כשיש ויכוח ציבורי פתוח, בין האנשים, איך פותרים בעיות, מסתבר שמוצאים קשרים ומבינים שצריכים לוותר, וזה נפתר הרבה יותר טוב. זה הניסיון של השוויצרים. יש את זה בספר לאחרונה, קיבלתי על מדריך לדמוקרטיה שהשוויצרים מוציאו. אני רוצה להגיד גם עוד משהו על השוויצרים. אתה יודע, יש את הקטע של מה הדמוקרטיה ישירה, אתם סוציאליסטים, אתם קפיטליסטים. אנחנו שיתופים, ברגע שיש קהילה שמשתתפת בעשייה, בעשייה במרחב המדיני או המוניציפלי או הקטן יותר, אפילו של היישוב השכונה הקטנה, אז המקום הזה יותר פורח. עכשיו, שוויץ, כלומר, ברמת הכלכלה, איפה אתה יותר בטוח? בשוויץ או בארצות הברית? איפה הכלכלה יותר יציבה? איפה היית יותר בטוח בכלכלה? ורוב הציבור אומר שוויץ, וזה ברור למה שוויץ. ואחד מהדברים שאני מסתכל ברמת ההשתתפות עצמה בקבלת ההחלטות, נותנת לציבור גם אין איזו מחויבות כלפי המדינה. ובשביל זה גם הכלכלה מתייצבת, כלומר, על אותו תקן שתקים מעל עם כמה חברים,
והשאלה אם אחד יארגן את זה, או שכולם ישתתפו בעשייה של הדבר הזה. זה אותו דבר ברמה של מדינה גדולה. כלומר, ההשתתפות יוצרת גם בעצם את המרחב שאנחנו רוצים לגור בו. אבל אני לא בטוח שלנו כישראלים חסר זהות עם מה שקורה פה. זה לא להעיר איזה רדום, איזה אירופאי רדום, או איזה חסר מישהו... לנו, או איזה מישהו מנוטרל. אנחנו מאוד מזוהים, זה אדמה שדרכנו עליה, כאילו, אנחנו... אנחנו מזוהים בשכבות, אנחנו... הייתה את המחאה החברתית, שהיינו מאוד מזוהים, מאוד רבנו ומאוד רצנו. הבעיה של המחאה החברתית בזמנו הייתה שלא יכולנו להגיע לקונסנזוס בקבוצות גדולות, לא יכולנו להגדיר עמדה, דרך. לא יכולנו להגדיר מה אנחנו רוצים, מה? אולי כי לא צריך. אולי כי זה יהפוך לחיה מפלצת. מיליון איש שחושבים אותו דבר, אוי, כמה זה מפחיד. זה אולי החיה הכי מפחידה בהיסטוריה. אנחנו באים להפחיד, אנחנו לא באים להיות נחמדים. הם לא יחשבו אותו דבר אף פעם, זאת לא הנקודה. דרך אגב, גם בתל אביב וגם בארץ התחילו לחדור, הנושא הזה של שיתוף ציבור התחיל לחדור. אני במסגרת טלוויזיה קהילתית, שאני שם שותף ולומד לעשות סרטי וידאו, עשיתי פרויקט על שיתוף הציבור בישראל. וראיינתי בתל אביב את מנהלת רובע הדרום ובהרצליה, והם מבינים את החשיבות, והיום אין כמעט ראש עיר שלא יגיד לך שזה נורא חשוב, כי זה עוזר בסופו של דבר. זה קצת יותר מסורבל, התהליך, אבל בסופו של דבר זה חוסך בגצים, והתנגדויות, וזה נותן לציבור הרגשה של מעורבות, של הזדהות. תראה מי מזדהה עם הפוליטיקאי, אף אחד. חברים יקרים, זה הולך פה מהר כך שזה נגמר. אני מודה לכם שבאתם, אני נפרד. ממי שאיתנו. אצל החיטים לפרלמנט קראו עם הארץ, והטעם שכולם יכלו להשתתף, והם היו צועקים. אז מי זה? עם הארץ. אז עכשיו אנחנו עם הארץ קצת יותר טכנולוגיים, לא צועקים ולא צורכים ומשתתפים. כן, זה מרתק אם זה פרלמנטרי או מוניציפלי או בכלל, אבל בטוח. איך אמרת? הם מפחדים, אני אסיף לך מילה. הם לא רק מפחדים, הם באמת מקשיבים. פונים אלינו הרבה פוליטיקאים. תודה רבה. תודה רבה לך.